מתחילים? בשיעור הכנה לתשעה באב. אנחנו נתחיל מתוך הגמרא. ונרד, בעצם נרד להבין מה זה מגילת איכה, כן? מה פירוש המילה איכה, יושבה בדד, כן? מה זה המגילה הזאת שאנחנו קוראים? אולי נפתח במקור האחרון, תראו במקור, אין לו מספר כבר, הבנתם עד שהוא כזה גבוה. איכה פרק ה' פסוק כ"ב. הפסוק האחרון, שהוא פסוק מצד שמאל למטה, כן? הוא פסוק מאוד קשה, שככה נסתיים את המגילה, כי מעוס מעשתנו, קצפת עלינו עד מאוד. כל אחד מרגיש שזה לא טוב לסיים ככה את המגילה, עד כדי שבסוף מה אנחנו אומרים? השיבנו, השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. זאת אומרת, אנחנו לא מסוגלים לסיים את המגילה באמת עם מה שהיא מסתיימת. אז אנחנו צריכים להבין למה באמת היא מסתיימת ככה. אין לה שום איזה... תמיד בסוף הספר, בסוף הזה אומרים, והשם, ומשיח יבוא במהרה בימינו. מסיים ככה עם איזה מילה מעודדת. אפילו סוף תשעה באב מסתיים אצל כולם, משוחרר יותר, לא? סוף תשעה באב, יש חצי ראשון, לחץ, אבל לקראת הסוף כבר נהיה אווירה נוחה יותר, יושבים על כיסאות, מניחים תפילין, יש מקומות אפילו שעושים קצת מנגינות, נרגע, העסק נרגע. המגילת איכה היא מסתיימת במילים חריפות ביותר, כי מעוס מעשתנו, כן? שאתה אומר על מישהו שמאסת אותו. זה כוונה, אין איך תאר את זה, זה מעיסה. וכאילו נחשרים עם קצף, רק עם כעס. ובעצם זה כל המנגינה של תשעה באב, מה שאמורים לעשות בכל תשעה באב זה פשוט לבכות. כן? להגיד קינות, מה פירוש המילה קינה? מה זה קינה? קראו לה מקוננות, כן? הכוונה, אנשים שבוכות. קינה זה בכי, נאי, קינה זה כל מיני של בכי. אז כל המטרה היא לבכות. איזה מין, מה זה לבכות? מה, פתאום אנחנו יושבים ובוכים כל התשעה באב. זה היה עצוב. אבל עצוב תתגבר, או לא יודע, לא תתגבר, זה קשה, אבל לפחות תן איזשהו מבט לטובה. גם זו לטובה, כן? כל מן דוד רחמנה, לתו אביד, הכל בסוף יהיה טוב. מה, המוטו של היהדות, לא? זה... כל מן דוד רחמנה, הכל יהיה טוב, תחשוב טוב, בסוף יהיה טוב. עד שאתה מגיע לתשעה באב, בסוף שלו הוא, כי מעוס מעשתנו, קצפת עלינו עד מאוד. אז כדי להבין את הדבר הזה, אנחנו צריכים להבין את העומק של הבכי של תשעה באב. אז אנחנו פותחים במקור הראשון. מסרט חגיגה. ואם לא תשמעו אבא מסתרים תבכה נפשי מפני גווה. אמר רב שמואל בר איניה משמי דרב, מקום יש לו לקדוש ברוך הוא ומסתרים שמו. כן, אם לא תשמעו אבא מסתרים תבכה נפשי. אומרת הגמרא, יש כזה מקום אצל הקדוש ברוך הוא, הוא נקרא מסתרים. שואלת הגמרא, מה אם מפני גווה? מה פירוש? במסתרים תבכה נפשי, למה היא תבכה? מפני גווה. מה פירוש המילה גווה? אמר רב שמואל בר יצחק, מפני גאוותן של ישראל שניטלה מהם וניתנה לנוכרים. כן, כל המציאות של המלכות, של איזשהו גוועות שיש לישראל, זה ניתן לנוכרים. רב שמואל בר נחמני אמר, מפני גאוותה של מלכות שמיים. זה משהו אחר, גאוותה של מלכות שמיים. מה המחלוקת בין רב שמואל בר יצחק לרב שמואל בר נחמני? מה יסוד המחלוקת? האם הבכי של הקדוש ברוך הוא זה מפני גאוותן של ישראל שנתלה מהם, או הבכי של הקדוש ברוך הוא זה מפני גאוותה של מלכות שמיים? אנחנו צריכים להבין את הדבר הזה. שואלת הגמרא, שאלה יסודית. מה זה, ומעיקה בכייה כמי קודשא בריחו? מה, הוא בוכה? למה, מה תורף השאלה? אתה אפשר להבין, מה, הוא מלא בן אדם, בוכה. בוכה, בסדר, מבין אותה, אבל לא, זה לא השאלה של גמרא.
שואלת הגמרא, מי כבחייה כמי הקדוש ברוך הוא? ואמר רב פאפה, אין הציבות לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר, הוד והדר לפניו, עוז וחדרמה במקומו. זאת אומרת, הנחת יסוד של אצל הקדוש ברוך הוא, עוז וחדווה במקומו. הכל אצלו שלם, הכל אצלו בשמחה, אין אצלו אף פעם חיסרון. לא שייך. שואלת הגמרא, אנחנו לומדים את הגמרא, אתם צריכים לדעת כלל יסודי בלימוד גמרא, בנושא הגרסאות, שכשכתוב אצלנו בגמרא שלנו, המודפסת שלנו, שהסבילנה הנמצא אצלנו, הוא לפי הגרסה של רשי. זאת אומרת, רשי פגש גמרא, ואז הוא כותב, אחי גרסינן, זאת אומרת, בגמרא של רשי זה לא היה כתוב. הוא כותב, תגרוס ככה, בגמרא שאתה חוזר לגמרא, מה כתוב? בדיוק כמו שכתוב בלגרוס ברשי, אחי גרסינן. זאת אומרת, פיוס וילנה פשוט שינה את המילים של הגמרא למה שכתוב בדברי רשי. אז אנחנו נלמד גרסת רשי, אבל הגרסה שנלמד אחרי זה של הגמרא שעכשיו אנחנו לומדים, זה גרסת רבנו חננאל, שהיא הגרסה הקדומה שהייתה לעיני רשי, ורשי הגיע אותה. ונלמד, נגיע לרבנו חננאל, נזכיר את דברי המקובלים בנושא הזה. אז אומרת הגמרא ככה, ומי כבחייה כמי הקדוש ברוך הוא, ואמר רב פאפה, אין הציבות לפני הקדוש ברוך הוא, למה שנאמר עוז והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. אומרת הגמרא לקשיא, בבתי גבי, בבתי בראי. זאת אומרת, יש הבדל בין שתי בתים של הקדוש ברוך הוא, יש בתי גבי ובראי. מה ההבדל? מה זה גבי? בפנים. מה זה בראי? בחוץ, כן? מגו, גו זה בפנים, ברא זה בחוץ. אז בתי גבי ובתי בראי. אני שואל אתכם, איפה הקדוש ברוך הוא בוכה? מה הייתם אתם? איפה הקדוש ברוך הוא בוכה? בפנים או בחוץ? בפנים או בחוץ? נו? בחוץ? למה בחוץ? כן. אז בוא נראה... מה? במסתרים. יפה. הפשט של הגמרא, אם אנחנו לוקחים את המילים, למה רשי עכשיו... בוא נקרא את הגמרא ונסביר. אמרת טוב, שבת. זה מה שהוליך את רשי. המילים במסתרים, תבכה נפשי, אז יש מקום לקדוש ברוך הוא שנקרא מסתרים, ושם הוא בוכה. עכשיו, מסתרים, מה זה נשמע יותר? גבה וברה, זה נשמע... בפנים, נכון? בתוכו, מוסתר, מקום כנוס. אז אומרת הגמרא לא קשה, בבתי גבי, בבתי בראי. שואלת הגמרא, בבתי בראי לא? זאת אומרת, מה הבינה הגמרא? שאיפה הוא בוכה? בפנים. אז היא שואלת, מה, בבתי בראי הוא לא בוכה? רק תיב. ויקרא אדוני צבאות ביום ההוא לבכי ולמספד ולקורחה ולחגור שק. מה זה? ויקרא, תראו את רשי במקור 2, וכתיב ויקרא, וכל קריאה השמעת קולי. מה כבר הקדוש ברוך הוא עושה את זה החוצה? מה, הקדוש ברוך הוא לא בוכה בחוץ? וכתיב ויקרא השם צבאות. אומרת הגמרא, שני חורבן בית המקדש, דאפילו מלאכי שלום בכו. כן, אפילו בחוץ הגיעה הבכייה של הקדוש ברוך הוא, לא רק בפנים, לפי גרסת רשי, שנאמר, הן הרי להם צעקו חוצה מלאכי שלום מר יבקיון. זאת אומרת, אפילו הגילוי בחוץ בכה. מה הכוונה? אומר רשי, תשימו לב, רשי במקור 2, בתי גבי, איקה. בבתי גבי, איקה, דכתיב במסתרים. אחי גרסינן, אומר רשי, ובבתי בראי, ליקה. זאת אומרת, רשי, איפה הקדוש ברוך הוא בוכה? בבתי גבי, בפנים. איפה בחוץ? הוא לא בוכה. מתי הקדוש ברוך הוא בוכה גם בחוץ? חורבן בית. שאני חורבן הבית. זה שונה. לא נתעמק כרגע בשיטת רשי. גם פה יש מה להתעמק. למה זה כל המקובלים? כמעט כולם. 99% מהמקובלים. לשם מרחיב בזה, בעל הלשם מרחיב בזה, וכותב שהגרסה הנכונה היא גרסת רבנו חננאל, שנלמד עוד רגע. חוץ ממקובל אחד, שהוא אומר שהגרסה הנכונה היא כמו רשי. וזה רבנו הרמק. הרמק אומר, גרסת רשי נכונה. אבל המקובלים לא הסכימו. למה? כי הם אמרו, בעצם מה זה בתי גבי ובתי בראי אצל הקדוש ברוך הוא? מה המשמעות של המילים בראי? אז אנחנו יודעים ששם השם מחולק לשתיים. שם השם, הכוונה שאני אומר שם השם, הכוונה שם העצם. יוד ה' וו ה'. אז אנחנו מבינים שיש יוד ה' ויש וו ה'. יוד ה' זה השם, הפנימיות של הקדוש ברוך הוא.
ו-A זה החיצוניות של הקדוש ברוך הוא. כן? שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, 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 הפנימיות שלו היא בשלמות. ובחיצוניות שלו היא לא בשלמות. מה זאת אומרת שהחיצוניות של הקדוש ברוך הוא לא בשלמות? זאת אומרת, הגילוי של הקדוש ברוך הוא שמופיע בעולם, הוא כרגע לא שלם. אתה רואה את הגילוי של הקדוש ברוך הוא בצורה שלמה? האם שם השם מופיע בעולם? לא. אבל איפה שם השם נמצא בשלמות? למעלה. יא השם, כן? יא השם בצד העליון של הקדוש ברוך הוא, אמרו מקובלים, הוא שלם. אז בואו נקרא את גרסת רבנו חננאל ונסביר אותה יותר. כן, בתי גווי זה יוד היי, בתי בריי זה אבב היי, איך שזה מתגלה החוצה. שניהם חסרים עכשיו? או, יפה. אז אתה כבר עומד על היסוד של רבנו חננאל. רבנו חננאל אומר כך, באה ואמינה של הסוגיה, הגמרא אמרה, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא בוכה על שום דבר למעלה, אצלו. למה? חוז וחדווה במקומו. אבל בחוץ, איפה זה בחוץ? בוו היי, שם הוא בוכה. אומרת, על זה אומרת הגמרא, ובבתי גווי, הוא לא בוכה? שואלת הגמרא, מה, גם בבתי גווי הוא לא בוכה? זאת אומרת, לפי רבנו חננאל, הכוונה היא, באב האמינה מאוד מובנת, ברור שהוא לא בוכה בבתי גווי, למה שהוא יבכה בבתי גווי? הכל שלם בבתי גווי. בחוץ אנחנו רואים חסרונות, אבל הקדוש ברוך הוא שלם, שלמות הדקולה. אולי אנחנו לא מצליחים להופיע אותו פה, אבל הוא מצידו? למה שיהיה בכי? למה שיהיה חיסרון? אז זה אומרת הגמרא, לא. כתוב בפסוק, ויקרא השם צבקות ביום לבכי ולמספד לחוגרה שק. אז מי קרא השם צבקות? אדוני השם צבקות. כל השמות הראשונים של הבריאה, זה נקרא. אדוני, השם וצבקות. הם, גם שם הקדוש ברוך הוא בכה. אומרת הגמרא, מה, אז יש בכי לקדוש ברוך הוא? בבתי גווי? אומרת הגמרא, שני חורבן בית המקדש. מה זה שני חורבן בית המקדש? למה בחורבן בית המקדש? זאת אומרת, סתם ככה, אומרת, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא בוכה. בבתי גווי יש בכייה. בבתי בריי. בריי, בחוץ הוא בוכה. בפנים? הוד והדר לפניו. אבל בחורבן בית המקדש, גם בבתי גווי הוא בוכה. וזה מה שאנחנו צריכים להבין. למה הוא בוכה שזה בבתי גווי? למה בחורבן בית המקדש, גם בתי גווי? למה הקדוש ברוך הוא במסתרים, הוא בוכה הכוונה על חורבן בית המקדש? שניהם אומרים שבשניהם הוא בוכה בחורבן הבית. כן, נכון. רק לפי רש"י, הוא תמיד בוכה בפנים. בחורבן הבית הוא בוכה גם בחוץ. אבל לא בחוץ, ביום יום בחוץ הוא לא בוכה. ולפי רבנו חננאל, ביום יום עוז והדר לפניו, רק ביום אחד בשנה הוא בוכה בבת הגווי. יש יום אחד בשנה, בואו נקרא את רבנו חננאל, תראו את הדברים. ואם לא תשמעו במסתרים תבכי נפשי, מקום יש למעלה ומסתרים שמו, שבוכים שם המלאכים כדכתיב מלאכי שלום מה יהיה וקיון, אף פי שיש מפורש מלאכי שלום, השלוחים ששלח המלך לעשות שלום לא קיבלו מהם, וחזרו בוכים בפחי נפש. זאת אומרת, המציאות לא מצליחה לענות לרצון של המלאכים, של השלמות. מפני גווה, מפני גוותן של ישראל שנתלה מהם וניתנה לעובדי כוכבים, הוא מקשה מעיקה בחייה קמי דקוד שבריחו והכתיב, הוז וחדווה במקומו ופרקינן קהיליקה בחייה, איפה אין בחייה? בבתי גווי. ומקום הנקרא מסתרים, איפה מקום הנקרא מסתרים? בבתי בריי. למה המקום של הקדוש ברוך הוא במסתרים? למה הקדוש ברוך הוא נקרא, מקום נקרא מסתרים בבתי בריי? הרי זה בחוץ. ואמרנו שרש"י הסביר, למה רש"י הסביר שהקדוש ברוך הוא בוכה בפנים? כי כתוב מסתרים. מה התשובה? שהקדוש ברוך הוא, כשהוא עם עצמו נקרא לזה, בשכינת עוזו למעלה, בגבי מרומים, אין שם שום הסתרה. הכל שם גילוי גמור. איפה הקדוש ברוך הוא מסתתר?
איפה אנחנו אומרים, אכן אתה האל מסתתר? פה. כשקדוש ברוך הוא רוצה להופיע פה, מה הוא עושה? הוא מסתתר, ואז הוא מופיע פה. אז מקום יש לקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להתגלות בעולם, איפה הוא נכנס? לאיזה בית? נקרא? בראי. איך הוא נכנס לתוך הבת בראי? על ידי המסתרים. על ידי המסתרים הוא יכול להופיע בעולם הזה. צמצום. כי אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה יוצא לרחוב, אתה לא רואה אותו, לכאורה. ויש כאלה אנשים גם, לכאורה, שהם גם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. לפחות הם אומרים ככה, אני לא יודע אם הם לא מאמינים, הם טוענים שהם לא מאמינים. היינו, אכן אתה אל מסתתר. הוא מסתתר. אז יש לקדוש ברוך הוא מקום שמסתרים, ושם הוא בוכה. זה מובן למה הוא בוכה שם. למה הוא בוכה שם? כי הוא מסתתר. כי הוא מסתתר, כי הוא לא מופיע. אומרת הגמרא, הנה, ויקרא הוויה אלוהים. צבאות ביום ההוא לבכי ולמספד, הנה הקדוש ברוך הוא קראו לבכי. לא רק המלאכים, הקדוש ברוך הוא בעצמו קורא לבכי. ופרקינן, שאני חורבן בית המקדש, אפילו מלאכי שלום בכו. זאת אומרת, אתה יודע למה פה אפילו הקדוש ברוך הוא בעצמו בוכה? לא רק המלאכים? כי אפילו מלאכי שלום בכו. שנאמר, אין ערלם צעקו, חוצה מלאכי שלום מר יבקיון. פירוש, ויקרא השם אלוהים צבקות, קרא אותו היום. איזה יום? תשע באב. כלומר, קבעו יום בכייה ומספד לדורות. זאת אומרת, מה זה כתוב? ויקרא השם צבקות לבכו למספד. יש יום אחד שהקדוש ברוך הוא בעצמו בוכה כל שנה, בבת גווי, בבתים הפנימיים שלו, זה תשעה באב. מה זה קבעו יום בכייה? אז אנחנו רוצים להבין עכשיו את כל הנקודה הזאת, זה להבין את הקלוימר הזה של רבנו חננאל. כלומר, קבעו יום בכייה. מה זאת אומרת שהוא קבעו יום בכייה? מה? תגיד, שאני חורבן בית המקדש, אני מבין מתי שהיה חורבן בית המקדש. אבל מה מוסיף רבנו חננאל על הגמרא? שיש יום קבוע בשנה שהקדוש ברוך הוא בוכה איתנו. מה הנקודה שיש יום? יש מקרה, למה זה יום? למה יש תאריך כזה? יש תאריך אחד בשנה, בום, שם הקדוש ברוך הוא בוכה. מה עם נפקא מינה שהוא בוכה? אז אם הוא רוצה לעשות גירוש, באיזה תאריך זה יצא? תשעה באב. נכון? אתם יודעים את זה? באיזה תאריך נקבע הגירוש? תשעה באב. איכשהו דחו את זה מחר, אבל הגזר דין, שבא. מתי גירוש ספרד, מתי גירוש אנגליה, מתי גירוש... כל מיני דברים איומים ובום, שבא. אני זוכר שהייתי אז, הייתי בחומש, ששמענו את זה שהגירוש נקבע על שבא, הרגשנו, כאילו, נחתם הדין. נחתם הדין, זהו, זה מלמעלה. הרי מי שקבע את זה לא ידע. הם עשו לפי לועזי. אז אורי אריאל אמר להם, תשמעו, אתם לא מבינים, אתם לא קולטים מה המשמעות של התאריך הזה. אז דחו את זה, אבל בום, זה היה, בום, הקדוש ברוך הוא גוזר עליך משהו, אתה מרגיש, אך, זה לא יום טוב. אומרת הגמרא, מסכת בכורות, אמר לקיסר לרבי יהושע בן חננה, בסדר, זה היה קצת חריף פלפול, ואנחנו קצת נרגעים עכשיו. היה קצת חריפות. הגשתם את המתח באוויר. אמר לקיסר לרבי יהושע בן חנניה, נחש לכמה מאבר הוא מוליד. יהושע בן חנניה, חכימא דיהודאי. זה מה שחכמי ישראל היו יודעים, כל חוכמות העולם, זה רבי יהושע בן חנניה. שאל אותו נחש כמה זמן מאבר, והוא שואל אותו דף שלם, תקראו את זה בבחורות דף ח', שאלות מאוד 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 לא ברורות. לא ברור. בבחורות בדף ח', אתה יודע מה? זה חסידי ברסלב, מכירים טוב את הגמרא הזאת. נקרא סווה דבי אתונה. זה יש פירוש של רבי נחמן על הגמרא הזאת. על כל הגמרא הזאת. אתם רואים? ואה סווה דבי אתונה וכו'. אז הגמרא מספרת שסווה דבי אתונה. מה זה סווה דבי אתונה? זקני אתונה. זקני הדור של אתונה. היינו הפילוסופים, הביאו שאלות. רבי יהושע בן חנניה. איתו לי תרי ביעה. מה זה ביעה? ביצים, ויהיו שתי ביצים. אמרו לו, היא דזיגתה אוכמתי,
והיא דזיגתה חברתי. זאת אומרת, איזה ביצה הגיעה מתרנגול שחור, ואיזה ביצה הגיעה מתרנגול לבן? איך עונים על שאלה כזאת? איך יהודי עונה על שאלה? הייתלאו איו תרי גביני, הביא לו הם שתי גבינות, גבינות עיזים. אמר לו, היא דאיזה אוכמתי, והיא דאיזה חברתי. איזה עיזה, איזה גבינה אם היא עיזה לבנה, ואיזה עיזה אם היא גבינה שחור... הפוך. מה זה כבר הזאת? זה צחוק. בסדר? קיצור הביא להם באבי אביהם. טוב. אז זה גמרא שצריכה ביור. אומר אמר, עושה דבר מדהים. ועוד היית ותרי ביה, ואמר לי, מקור חמש, כן? היי זיגת, על דרך שאמרו בשמעתים, תרנגולת לכף א' יום. זאת אומרת, כמה זמן לוקח לתרנגולת מהרישיוניות העיבור של הביצה, מאז שהיא נזרעת בתוך האשכול, עד שהיא מגיעה לתהליך? לא, עד שהיא מגיעה, כן, עד שהיא שנייה לפני ההטלה, כף א' יום. בום, עד ההטלה, כף א' יום עובר. ככה אומרת הגמרא. וכנגדו בלוז, ואמרינן שרמז ירמיהו מקל שקד אני רואה, שהם כפה אלף יום מי"ז בתמוז עד תשעה באב. זאת אומרת, הכפה אלף יום של הביצה הזאת זה מי"ז בתמוז עד תשעה באב, כמה ימים יש? כפה אלף יום. שהוא גם משקר, מהנץ עד הפרי 21 יום, ככה הגמרא אומרת. שהם כפה אלף יום י"ז בתמוז עד תשעה באב, והם רמזו לו ימים אלו בזיג תאוך מתה. זאת אומרת, שהביאו לו את הביצה השחורה, מה הם רצו להגיד לו? חביבי, יש תרנגולים שחורות, שאתם, עם ישראל, יש לכם תרנגולת שחורה. מה התרנגולת שחורה שלכם? מי"ז בתמוז עד תשעה באב, מה, איזה צבע זה? בסה, שחור. על שם הגלות. לפי שיש עוד כפה אלף יום סליחה ושמחה. איזה עוד כפה אלף יום יש ימים של שמחה וסליחה? מיום טוב ראשון של ראש השנה ועד כפה אלף תשרי שהוא הושענא רבה. אז יש כפה אלף יום מי"ז בתמוז עד תשעה באב, ויש כפה אלף יום מראש השנה עד הושענא רבה. יום גמר החתימה כדאיתא במדרשות, והוא שרמז לו בזוגתא חברתא. זאת אומרת, יש תרנגולת לבנה, גם כן, על שם ליבון עוונות. וכך אמר לו, הרי תרי ביה, שהתולדה מבית זוגתא הן כולן לבנים, ואין עיקר איזה מהשחורה ואין מהלבנה. כן, אין לכם היכר, כי מקרה אחד יקרה את כולכם, שהפורענות והטובות שווים בימים בשיעור אחד. זה כזה כפה לפי יום, הן, ואין כאן מקום תקוע לכם. זאת אומרת, אתם... אין לכם הנהגה, אתם חוטפים כפרות, חוטפים, אין לכם, אי אפשר, אין לכם תכלית. אתם לא תגיעו לשום דבר. אתם לפעמים חוטפים כפרות, לפעמים עולים. אין לכם שום משהו מעבר לזה. ואין כאן מקום, תקווה לכם, כן. ושיב בדוגמת זה, היא זה אוכמתי. הם בית הסעירים שהביאו ישראל ביום כפור. החבירתה, היא שהייתה להשם, ואוכמתה, שהייתה להזזל. והגבינה שהיא תולדה מהם, שניהם לבנים. שגם השעיר להזזל היה מלבין עוונותיהם של ישראל, שנאמר ונשא השעיר וגומר. כמו שכתוב שהיו קושרים בהו שעיר המשתלה החוט של זהורית. וכיוון שהגיע למדבר היה מלבין. וכן הוא העניין בבית זוגתא, התרנגולות, שהיו שניהם תולדותיהם לכפה אלף יום. ותולדות שניהם היו ביצים לבנים. כי הנה שני שיעורים כפה אלף יום. גם כן תולדיהם שווין בליבון. כי כמו שכפה אלף יום שמראש שנה ועד הושענא רבה, תולדות ליבון עוון וכפרה עליהם, כן ימי כפה אלף יום פורענות מי"ז בתמוז ועד תשעה באב, היה תולדות ליבון עוונות, כי הצרות והאיסורים מכפרים, כמו שכתוב, הגלות מכפר. אז המערשה הזו מערשה מדהים. הוא אומר, דע לך, יש כפה אלף יום כנגד כפה אלף יום. יש כפה אלף יום מי"ז בתמוז עד תשעה באב, ויש כפה אלף יום מראש השנה עד הושענא רבה. מה קורה יום אחרי הושענא רבה?
מה קורה? כמה זה? י"ז בתמוז, עד תשעה באב, זה כולל או לא כולל? כ"א יום? לא. לא כולל. זאת אומרת... לא כולל עצמא, תשעה באב. לא, תשעה באב. אתה מתחיל מי"ז בתמוז, סופר 21, לאן אתה מגיע? לחטא. מה חסר? לכאורה זה כ"ב יום כנגד כ"ב יום. פספוס קצת בדרוש של המהרש"א. פליק לו. עליתם על הבעיה שלו? ברור שיום אחרי הושענא רבה זה הרבה יותר גוואלד מהושענא רבה. וגם בתשעה באב יצא לו טוב, כי כאילו, עד חטא. אומרת הגמרא במסכת סוכה. אמר רבי אלעזר, אנה 70 פרים כנגד מי? כנגד 70 אומות. זאת אומרת, מי סוכות, כן, מי ראש השנה, יעברו לפניו כל באי עולם, כן? כולם עוברים לפניו, ועל המדינות בו יאמר, וכולי וכולי, מי ראש השנה? עד סוכות, הקדוש ברוך הוא דן את כל באי עולם. סוכות מביאים 70 פרים. מה קורה בשמיני עצרת? מסביר לנו רבי אלעזר. 70 פרים כנגד מי? כנגד 70 אומות. פר יחידי, למה? זאת אומרת, בסוכות, כל סוכות ביחד מביאים 70 פרים. כן, אתם זוכרים שהפרים עולים או יורדים? יורדים, כן? מתחילים עם 13, עד שמגיעים ל-7, 70 פרים. מה יש ביום האחרון? כמה פרים מביאים בשמיני עצרת? פר אחד. למה פר אחד? אומרת הגמרא, כנגד אומה יחידה. משל למלך בשר ודם שאמר לעבדיו, עשו לי סעודה גדולה. כולם משתמשים, כל העבדים וכו'. ליום האחרון אמר לו, אבו, עשה לי סעודה קטנה כדי שאהנה ממך. זאת אומרת, מה קרה בין ההשקפה לפיום ליום הכ"ב? מה ההבדל? מה ההבדל בין יום, ביום, עד הכ"ב, מי היה א', עד יום כ"א, מה היה? כולם ביחד. תעשו סעודה, נעשה פמברנגן אחד גדול. מה קרה ביום כ"ב? רק אני ואתם. מה קורה בתשעה באב? אותו דבר כמו שקורה בשמיני עצרת. אבל הפוך. מה הוא כתב? עשה לי סעודה קטנה, למה? כדי שאהנה עמהם. מה קורה בתשעה באב? מה תעשה לי? תעשה לי צום. כדי שמה? שאני אסבול עמהם. זה אותו דבר, רק הפוך בדיוק. זאת אומרת, יש התעצמות מראש השנה, ימי דין, סליחה, כפרה, יום כיפור, ארבעה ימים שבין סוכות, הולכים, מתעלים, מהגיעת שמגיעים, לשפיץ, שזה רק הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. זהו, דבוקים בחדר האיחוד. זה כבר החדר האיחוד. עד עכשיו כולם באו לחתונה, היה שמח, אבל בסוף החתן והכלה נשארים לבד בבית. היה הרבה דברים, יש הרבה דין בעולם. 21 יום, מגיעים לתשעה באב, מה הקדוש ברוך הוא אומר? יש סבל שאני סובל רק עם ישראל, ואף אחד לא נכנס לתוך היום. אף אחד לא נכנס לתוך המציאות הזאת. רק אומה אחת נכנסת לחדר איחוד, אבל איזה חדר איחוד זה? שאני סובל איתם לבד. ואני לא מערב בסבל שלי איזה שום אדם בעולם. אומר הפסוק, כן, מקור 7, סילה כל אבירי אדוני בקרבי, קרא עליי מועד. אומרים חז"ל, מה זה קרא עליי מועד? זה מועד. תשעה באב זה מועד, לא אומרים תחנון. מה פירוש המילה מועד? ילכו יחדיו עם בלתי נועדו. מה זה נועד, מועד? מפגש. איזה מפגש זה תשעה באב? הפור, תשעה באב זה יום זיפט. תשעה באב זה יום שאומרים, אסור להניח תפילין. קושי, לא יודעים מה לברך, ברכת התורה לא מברכים.
לא לומדים תורה. זה, זה, איזה מועד זה? אבל זה מועד. פשוטו של מקרא, מה המועד, מה עושים במועד הזה? תקרא את המילים מהכם, קרא להם מועד מה? שבור בחוריי. כשהקשבור שואל אותו, באיזה יום אני הולך לשבור את בחוריי? מה אומר לעצמו? תשמע, תשע באב, זה היום. זה היום. אנחנו, יש לנו כזה, אנחנו כאלה... כל פעם אני אומר לעצמי, מה יהיה, מה יהיה, מתי עשית חכי, יש לי תשע באב? בום, אני מפרק את ה... מה זה? קרה, וזה קרה מועד. אבל זה אותו מועד, כמו שאומר, כדי שאהנה ממך, זאת אומרת, אני ואתה, אנחנו הולכים ליהנות ביחד, פה הולכים לסבול ביחד. מה המשמעות של זה? כדי להבין את זה, כן? זאת אומרת, אתם כבר מבינים שמה שרבנו חננאל כתב, כלומר, כבר יום בחייה, זה לא סתם, כאילו, יש פה יום, יש פה מועד, יש פה זמן מיוחד שהזמן גורם. יש פה התחברות מיוחדת של עם ישראל בזמן הזה עם הקדוש ברוך הוא. איך הם מתחברים? ברע, לא בטוב. מה זה? אומרת הגמרא מסכת יומא, תראו איזה דברים. וכתיב כמו אריש וליות. אתה יודע שהגמרא אומרת שיש שתי קרובים, אתה יודע שיש שתי פסוקים. פעם אחת כתוב, הקרובים איש אל אחיו, פעם אחת כתוב, כתף אל אחיו, כן? הקרובים איך היו? היו פנים, שניהם פנים קדימה או ככה? אומרת הגמרא, לא קשה. בזמן שעושים רצונו של מקום, איך הקרובים? פנים בפנים. שאין עושים רצונו של מקום, אחור באחור. עכשיו, אנחנו שואלים את עצמנו, בשעת חורבן הבית, איך צריכים להיות הקרובים? פנים בפנים או אחור באחור? אחור באחור, פשוט. זה השפיץ, אם אתה יכול לשאול, מה השפיץ של אין עושים רצונו של מקום? חורבן הבית. כאילו, זהו. זהו, שוברים את כלים עד הסוף. אומרת הגמרא בדיוק הפוך. וכתיב כמו אריש וליות, מהי כמו אריש וליות, אמר רבא אמר שלה, כאיש המעורה בלוויה שלו, כוונה באשתו. אמר אריש לקיש, בשעה שנכנסו נוכרים להיכל, ראו קרובין המעורין זה בזה. מחובקים. הוציאו על השוק ואמרו, כן, מי זה היה? המואבים והאמונים. ישראל הללו שברכתם ברכה וקללתם קללה, יעסקו בדברים הללו? באיזה, במה? בזנות. כאילו, איש ואישה מחובקים בתוך הקודש הקודשים של עם ישראל. מיד איזילום, שנאמר, כל מכבדיה איזילוה, כי ראו ערוותה. זאת אומרת, יש את המקום הכי, הכי מכובד, כן? מה נורא המקום הזה? זה המקום הכי גבלת, הכי כבוד בית השם. מה עשו לו? עשו את המקום הכי זול, הכי, הכי פשוט. אבל שואלים הראשונים, הבאתי פה את הריטב"א, הרמב"ן, הריטב"א שואלים את זה, הרמב"ן בבבא בתרא, הריטב"א פה, הם שואלים, למה באמת הם מחובקים? אבל למה הם מחובקים? הם היו צריכים להיות הפוך, איש... אחור באחור, שיא הכעס, שיא הדין, שיא החמה. אומר הריטב"א, בשעה שנכנסו עובדי גולים להיכל, מצאו קרובים מעורים זה בזה, הקשה הרב, אבן מיגאש, כן? הרב של מי? של הרמב״ם, כן? תלמיד של הריף. ז"ל, דעה בבבא בתרא אמרינן שלא היו פני מי של אחיו, אלא כשהיו עושים רצונו של מקום. ויש מתרצים, דעתם בקרובים דו משה, אבל אחר בקרובים דו צורתא שבכותל תמיד הם מעורים, ותימה. כלומר, הוא לא מקבל את זה. אם כן, איך אמרינן לאיל שהיו מראים להם קרובים דו צורתא להראות חיבתן לפני המקום, והנכון, כמו שפירש הריהם, ז"ל, דען אינם בנס היו מעורים עכשיו, אלא שנעשה נס לרעה לגלות ערוותן. צירוף מחריד. נס לרעה. גם זו לרעה. משפט חדש. מה זה? נס לרעה. איזה מין צירוף, איזה מילים אלה. למה שהקדוש ברוך הוא יעשה נס לרעה? מילא שיעשה נס לטובה, אני מבין. תשודד מערכות שמיים וארץ, תעשה ניסים ונפלאות. אבל מה אתה מבזבז את הניסים שלך? בשביל מה? לעקוץ, כאילו...
בן אדם כבר, זה, תן לו גם כפה, מה? זה מה שאכפת לקדוש ברוך הוא עכשיו. לעשות נס, נס הכוונה שקדוש ברוך הוא אומר, יש כאן עניין מעל הטבע שיופיע בעולם. מה? תן לגויים, לעשה מסתדרים לבד בלי שתעזור להם. תן להם, הם יודעים להשפיל אותנו. מי מתערב בהשפלה שלנו? נס לרע. איזה מילים אלה. אבל כבר יותר מובן, יש כאן מועד, והמועד הוא זכר לנס. כל חג הוא זכר לנס, נכון? בפורים חוגגים את מגילת אסתר על הנס, בחנוכה, בפסח, כל זה ניסים. שביעי של פסח וכולי. סוכות, זכר עני הכבוד. הקרובים, בעיקרון, אומר, הם לא צריכים להיות מאורים איש בזה בזה, כי הם לא עושים רצונו של מקום. אז כבר הוא עשה נס מיוחד, כדי שיראו כאילו זנות. כדי שכולם יגידו, זה מה שהיה להם ישראל בפנים. כדי שבו הוא יתערב במציאות, כדי שישפילו את ישראל. אז אנחנו עושים מועד, זכר לנס. איזה נס? שהקרובים, זה נס לרע. יש לנו חג, ויש לנו כבר נס, רק חסר לנו, מה זה? לשמוח בנס הזה. כן, נכון. על ה... אנחנו מודים על ה... כן, אנחנו מודים על הנס. גם זה כאילו, זה גם כאילו נס מפוקפק, כי באמת זה היה ככה לפעמים. נגיד שזה, כמו שהוא אומר, שזה נעשה נס שהם יהיו מאורים, למרות שהם לא אמורים להיות מאורים, באמת הם מאורים לפעמים. אז כאילו זה לא באמת נס, כי זה באמת נכון. זה לא אמור להיות. זאת אומרת, היה פה התערבות אלוהית מיוחדת. כדי שיראו את האמת, אבל באמת. כי באמת הם אמורים להיות מאורים. הם לא היו אמורים להיות מאורים. לא באותו רגע, אבל באופן כללי. כאילו, המטרה של בית המקדש שיהיו מאורים זה בזה. כאילו, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רצה להעמיד את המציאות על האמת שלה, כדי ש... לא יודע, אבל זה כאילו, זה נס לרגעו, אבל לא באמת, זה לא משהו, זה לא התחדשות של איזה דבר. עכשיו זה נס. נס לרעה. בואו נקרא את הבית הלוי, להבין את המציאות הזאת של תשעה באב, ומה מיוחד בה, ולמה זה נקרא מועד, ולמה זה רק אנחנו נמצאים במועד הזה, ולמה הקדוש ברוך הוא קבעו. אז אומר בית הלוי, בצורה הכי חריפה, תראו את זה. כתוב שם, זה סוף פרשת ויגש, אל תרדה מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה ואנוכי הלכה גם אלה. זאת אומרת, פסוקים שיעקב מפחד לרדת למצרים, כשברוך הוא נותן לו דברי חיזוק והתעוררות. אני ארד ואני אעלה איתך. יש להבין כפל הדברים, הלכה גם מעלה. ושלומרתי, יעקב הבין וידעתי רדתו למצרים, זוהי ההתחלה של הגלות שנגזר על בנם בברית בין הבתרים. ויהיו זרון יצרכים להיות במצרים 400 שנה בשעבוד, והיה כן התיירה מאוד מירידתו. ואף על גב, דעיקר עניין של הגלות, היה מוכרח. ויעקב קיבלו על עצמו באהבה, בעת שקנה הבכורה מעשיו, להיות עומד במקומו, שהוא יהיה הבכור ויחול עליו כל חוב השעבוד והגלות, כדי שעל ידי כן יזכה ואחר כך בברכות אברהם ובארץ ישראל בית המקדש. מכל מקום סבור היה, שיהיה גלות במדינה אחרת, לא במצרים, רבת התאומה ומלאת גילולים, עד שקראו הכתוב ערבת הארץ. טוב, הוא ממשיך לבאר תירוץ ראשון. הוא אומר גם, עוד ביור בכוונת הכתוב, דכאן בא לו ההבטחה הגדולה שבכל ההבטחות. אז מהי ההבטחה הגדולה שבכל ההבטחות? כבר הבטיחו הכל. ארץ, ברכות, מיטה לשמיים, משמני הארץ, יעבדו חעמים, ישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך, זה הוא כבר קיבל, זה כבר הובטח לו. אומר בית הלוי, אנחנו הולכים לקבל את ההבטחה הגדולה שבכל ההבטחות. שיהיה נקרא שמו על ישראל. טוב, אז מה? מה הכוונה בזה? דלעולם לא יפורסם שם כבודו בעולם על ידי מעשה היוצא חוץ מדרך הטבע,
רק באמצעות צורך ישועתן של ישראל. ועל ידי ישועת ישראל התפרסם שם כבודו בכל העולם. ובכל מעשה, ובכל זמן שהוא ישראל בשפלות חלילה, ממילא יהיה גם כבודו באסתר ואלם. הוא קיבל כאן הבטחה חדשה. זאת אומרת, זה שעם ישראל יהיה במדרגה עליונה, הווה גביר לאחיך, יהיה לנו את ברכת הארץ, יהיה בית מקדש, זה גוואלט. אבל האם הקדוש ברוך הוא יכול להיפרד מישראל? תגיד, אתם יורדתם, אבל שמי התגדל והתעלה על שמי בגויים. מה הקשר זה שהקדוש ברוך הוא כבודו לאחר ייתן בגלל שעם ישראל נפל? בסדר. עם ישראל נפל, החליפם באומה אחרת. אפשר, לא? יש אופציה כזאת. מה הוא קיבל פה הבטחה? לא. אם עם ישראל רוצה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להעלות את כבודו, מה הוא צריך? להעלות את ישראל. ואם הוא משפיל את ישראל, את מי הוא משפיל? את עצמו. וזה שאמר לו, אנוכי ירד עמך מצרימה. וכל זמן שאתה תהיה בירידה, גם כבודי אינו נגלה בעולם. וזהו שנקרא בדרך משל שירד עמו מצרימה. מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא ירד? גלו ישראל, גלתה שכינה עמהם? גם השכינה, מה זה שכינה? לא השכינה של פה בארץ, שכינת עוזו בגבעי מרומים, גם היא נפלה למטה. גם בבתי גבי הקדוש ברוך הוא בוכה. מתי הוא בוכה בבתי גבי? שבני ישראל למטה ירדו. אז הגמרא שאלה, ומי איכא בכייה כמי קודש בריחו? מה הגמרא אמרה? כן, יש בכייה, איפה? בחוץ. בחוץ יש בכייה. יש ירידה, עם ישראל, מפני כבודן של ישראל שלקה. אומרת הגמרא, ובבתי גבי אליקה? והכתיב, והקרא, לבכי, ולמספד, כן, הקדוש ברוך הוא ברא. אומרת הגמרא, שאני חורבן בית המקדש. מה? מה שאני? מה מיוחד בחורבן בית המקדש? שגם פה הקדוש ברוך הוא בעצמו בכה. בבתי גבי שלו. בכבודו העצמי, לא בכבודו שלנו. כבודו שנגדל עלינו, כבודו העצמי. עד מאמר הכתוב, אמו אנוכי בצרה, ואנוכי אלך גם מעלה. כשיהיה מעלה אותך, אז על ידי עלייתך יתפרסם גם שמי בכל הגויים. ויהיה עלייה לכבודי. זהו גם כן כוונת חז"ל, שאמרו שהקדוש ברוך הוא שיתף שמו עם ישראל. נתנו משל הזה למפתח, שחשש בעליו שלא יהיה נאבד, וקשר לו שלשלת. כך הקדוש ברוך הוא שיתף שמו עם ישראל, שלא יהיו נאבדים חלילה. והכוונה די פרסום שם כבודו, שיתף שיהיה רק על ידי ישועת ישראל. וזהו ביטחון גמור, שלא יעבדו חלילה. כי שמנו נקרא בשמך. אז מה קרה במועד המיוחד הזה, שהוא נקרא תשעה באב? כשאנחנו ירדנו, מי ירד איתנו? רק השם, שכינת עוזו, בת הגבי של הקדוש ברוך הוא. הכבוד האמיתי, הנאצל, שבשבילו הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, כן, שיתגלה כבודו על בריות, גם הוא ירד. כביכול משהו שקשור לקדוש ברוך הוא בעצמו ולא קשור אלינו. הוא אומר, אני קשרתי אותי בכם. מתי זה יתברר הנקודה הזאת? בתשעה באב. מתי הקדוש ברוך הוא בכה בפנים? מתי הוא השפיל את כבודו? בתשעה באב. עד זה לא השפיל את כבודו. תראו את מקור 12. למנצר מזמור לדוד יענך השם ביום צרה, זהו שנאמר כתוב, יקראני ואני ומונחי בצרה. אמר הקדוש ברוך הוא, בשעה שמגע הצרה לישראל והם מבקשים אותי, יהיו משתתפים כבודי עמהן, ומיד אני עונה אותם. שנאמר, יקראוני ואני ומה הטעם? עמו אנוכי בצרה. אמר רבי יהודה, למשל לאישה מעוברת, שהייתה בכעס עם אמה, ובשעת לידתה עלתה אמה למעלה, בסדר? יש מקרים כאלה, תחמנה ליצלן, שהאימא והבת רבות. יכול לקרות? לכאורה. קורה, מדי פעם. אבל מה קרה? הבת הייתה, קרה ללדת, אז היא רצתה שאימא שלה תבוא ללדה או לא רצתה? בטח. לא, זה
עוד לא, זה רב ורב הוא, לא. ריב ריב. לא רצתה. אמא שלה נכנסה, צריכה להציא מפה. מה עשתה האמא? שד לדתה עלתה אמא למעלה. לאיפה? על הגג של הבית. והיא צובחת למטה, מי? היולדת. הילדה. והייתה אמא שומעת קולה מלמעלה. וצובחת גם היא מלמעלה. והיו שכנותיה אומרות לה, למי? לאמא. מה דיבר שאת צועקת? כאילו רואים אישה על הגג צועקת. וכי את יולדת אמא? אמרה לה, היא יולדת, את לא. אמרה להן, וכי ביתי עיניה בצער? ואיך יכולה אני לסבול צעקתה? אלא הריני צובחת אמא, שצרת ביתי שלי גבלת. כך שחרב בית המקדש, ניתן כל בכייה והיללה בכל העולם, שנאמר בה, יקרא אדוני צבאות ביום הוא לבכי ולמספד, אמרו לפניו מלאכי השרת, וכי יש לפניך דברים הללו, בסדר, בחוץ, בבת ברי, בסדר, אבל אין גם בבת גבה יש בכי. מה אמר להם? והכתיב עוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו, אמר להם, וכי ביתי אינו חרב, ובניי מסורים בקולרין, ואיני מצר. לא כך כתיב, אמו אנוכי בצרה. מה התברר? שהקדוש ברוך הוא בוכה בבת גבי. למה הוא בוכה בבת גבי? כי ביתי חרב. מה שנקרא בית חיינו, מה זה בית חיינו? שלנו ושלו. זה הצער שקשה הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד בתשעה באב. ואין תכלית לצער הזה, אנחנו לא רוצים להגיע כרגע לשום מקום. טוב, אנחנו רוצים. אבל הצער עומד שלעצמו. ואנחנו קשורים בצער, משתתפים את כבודו עמנו. אנחנו בוכים והוא בוכה ביום הזה. מה פירוש המילה בכי? מה זה בכי? למה אדם בוכה? מתי אנחנו בוכים? אני, לפעמים כואב לי, אני לא בוכה. לפעמים כשכואב לך, אתה בוכה. למה? מה הגדר? מתי שאתה רואה בוכה, מה אתה מבין? אין מה לעשות. שהכאב הוא גדול מיכולת העשייה שלך, אתה מתפרק. כל עוד שאתה יכול לעשות, אתה לא בוכה. יש לך לאן לנתב את הצער, את הכאב, את העשייה. אבל מה קורה לך כשאתה לא יכול לעשות כלום? שהצער גדול ממך. בום, אתה בוכה. אומר הגר"א, שהיסוד של המילה בוכים, תראו בפרשת בשלח, ויאמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. מה זה בכי? נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. מתי אתה בוכה? בום, אין לך גבול, אין לך מה לעשות. כתוב בגמרא, איך משה רבנו, איך משה רבנו כתב את השמונה פסוקים האחרונים של החומש? מה הבעיה איתם? כתוב, וימות משה. תראו את הגמרא, אומרת את הגמרא בבטרה. אמר מר יהושע כתב ספרו ושמונה פסוקים שבתורה, תניא כמאן דאמר שמונה פסוקים שבתורה, יהושע כתבן, דתני וימות שם משה עבד השם. איך הוא יכתוב את זה? הרי התורה, תורת אמת. משה כותב את המילים, וימות משה. איך הוא כותב אותם? זה שקר, הוא לא מת. זאת אומרת, היה איזה רגע שתורת אמת לא הייתה אמת? לא מתאים. אז מי כתב את זה? אומרת הגמרא. יהושע כתב את זה. אפשר משה כתב, וימות שם משה? אלא עד כאן כתב משה, מכאן ואיך כתב יהושע, דברי רבי יהודה.
ואמר לרבי נחמיה, אמר לו רבי שמעון, אפשר ספר תורה חסר עוד אחת? וכתיב לקוח את ספר התורה הזה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, והקוח את ספר התורה הזה. אבל זה לא ספר תורה, חסר 8 פסוקים. אלא עד כאן הקדוש ברוך הוא אומר, ומשה כותב. מכאן ואילך הקדוש ברוך הוא אומר, ומשה כותב בדמע. נו. איך זה פותר את הבעיה? הוא עדיין כתוב, והיה מות משה, הוא כתב את זה בדמע. זה דו הפירוש, ראיתי את זה בכל, אני הכרתי את זה בשם הגאון, ראיתי את זה בכל ספרי החסידות, בבעל שם טוב, כל הספרי החסידות, פרשים פירוש. הם אומרים, מה זה דמע? כמו דמתך ומילאתך, כן? מה זה שנקרא, שנפל, אם נופל הטבל לתוך הזה, איך זה נקרא? מדומה, נכון? הכוונה שזה מעובב, כן? דבר שהוא מעובב, זה כלומר לא מדומה. הכוונה בדמע, שכל האותיות של התורה, בעיקרון, כמו שהרמב"ן מסביר בתחילת הקדמה, שהתורה בכלל נתנה כל האותיות בבת אחת ברצף, אחרי זה שמו פסיקים. אז הוא אומר, מי וימות משה? משה כתב בדמע. מה הכוונה בדמע? מעובב. בלי פסיקים. ואב, יוד, מהם, תו, גב. ואחרי זה סידרו את זה, או הסתדר לבד, אבל לא, משה רבנו לא כתב את המילים וימות משה. על דרך השמות זה נקרא. מה הבעיה של הפסיקים? פסיקים, אתה יכול לקטור. וו, יוד, מם, תף, מם, שין, היי, הכל בבת אחת. בלי רווחים. מילה אחת ארוכה. זה נקרא דמע, זה מעורבב. אבל אם תשים פסיקים, אז זה יפך להיות חם וימות, משה, עבד וכו'. אז בדמע, כמובן, משה כתב, ככה מקובל, זה פירוש ידוע של הגמרא. אבל המהר"ל, המהר"ל לא אומר ככה, תראו בגור אריה, אבל פירושו, משה כותב בדמע, שהיה משה בוכה על מיטתו, והוא כמו הזורים בדמעה, בבכי. ומסתם הכיוון שהזכיר מיטתו וימות משה, היה בוכה. ושאתה לא קשה איך כתב וימות משה, למה לא? הועיל והיה משה עדיין חי, שכיוון שהיה בוכה על מיטתו, זה התחלת המיטה, וזהו וימות משה. זאת אומרת, משה הגיע בבכי, מה זה בכי? זה הבנה שזהו. זהו. זה נגמר, אין. אין, אין, אין מציאות, נבוכים הם בארץ. מה זה איכה? כן, מה זה איכה ישבה בדד? מה זה כל הקינה הזאת? מגילת קינות, אומרת הגמרא, הבאתי את המדרש מתוך התורה תמימה, איכה ישבה בדד, רבי יהודה אומר, בימי יואקים נאמרה מגילת קינות. אמר לרבי נחמיה, וכי בוכין על המת עד שלא ימות? הבחור על ה... אז מה זה מגילת איכה? בכי. מה זה בכי? אין. אין כלום. אז איך מסתיימת מגילת איכה? כי מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד. מה זה, מה זה, למה זה מסתיים ב... בלי סוף טוב, בלי happy end? כי זה בכי. וביום הזה מה אנחנו עושים? אנחנו בוכים. אז מסביר רבנו חננאל, ויקרא הוי האלוהים צבאות, קרא אותו יום, כלומר קבעו יום בחייה ומספד לדורות. מה הכוונה קבעו? הוא קבעו את החיבור הזה ואת הקשר הזה, שהוא קשר שהתברר רק ביום תשעה באב, שכל גילוי כבודו יתברך, העצמי, הבבת הגווי שלו, עצם שורשי הבריאה, הכל יצרתי ברעתיו, כן? לכבודי, הוא ברא את כל הבריאה הזאת לכבודו יתברך. כל מה שיש קיום לבריאה זה כבודו יתברך. מה הוא עשה ביום הזה? קבעו יום בחייה, הוא מספד לדורות. זה יום בחייה. זה יום שהקשר שלו איתנו נמצא לא בעלייה שלנו,
יש קשר שאתה נמצא עם חבר שלך, בפן, בצחוקים, בסבבה. ויש קשר אחר. איזה קשר? שאתה שבור. שאתה על הרצפה. מי שמחובר איתך שם, סימן שהוא מחובר. זאת אומרת, בבירורים, נכון, מצרים, עלינו לגבעים, ומתן תורה, וגבל, וניסים עצומים. אבל מי אמר שאנחנו מחוברים בקשר שהוא לא ינתק? האם כבודו יתברך תלוי בנו? אולי לא. ההבטחה הגדולה מכל ההבטחות זה תשעה באב. זה מועד. מה זה קרה עליי מועד לשבור בחוריי? הוא קרא עליי מועד, זה המועד שהוא נפגש איתי. יש יום שהוא נפגש איתי מתי שנשברים בחוריי. זה היום שהקדוש ברוך הוא אומר, אני בוכה בבת גביי. אני תליתי את כל כולי בכם. אז אני בוכה, אני קבעתי את היום הזה לבכי ולמספד. פה הפנים של הקדוש ברוך הוא בוכה, לא החיצוניות, לא המציאות היא, לא מגיעה לדרגות העליונות. גם הקדוש ברוך הוא בעצמו קבעו כיום בכי. אז יום תשעה באב, כמה שזה יום זיפט, כן? ומאפן, וקרחצן, וכל מה שצריך. אז אנחנו לא אוכלים, אנחנו לא שותים, אנחנו בוכים, אנחנו לא מתקלחים. למה אנחנו לא עושים את זה? כי אין לנו חיים. אין לנו חיים. אין לנו חיים במובן העמוק. כל החיים שלנו, אנחנו רוצים שהם ישקפו את המציאות האלוהית, כן? כל המטרה שאנחנו רוצים שהחיים שלנו, צורת אדם, תשקף את רצון השם איך שהוא נברא, ואנחנו נממש אותו. אבל ביום תשעה באב אין חיים גם למעלה, אז גם אין למטה. אין אוכל, אין נעליים, אין שלום, אין כלום. הכל, הכל, הכל נגמר. זה לא ש... כאילו, יש חיים, אבל קצת אנחנו לא צמים, קצת אנחנו לא שמחים. אין שמחה גם. אין כלום, אין. בעיקרון אנחנו מתים ביום הזה. זה נקרא מגילת איכה. אבל זה בכי שמי שבוכה אותו, הוא מתחבר לקשר הכי, הכי, הכי... הכי עמוק שאפשר עם הקדוש ברוך הוא. כי זה אומר שהוא משתף את כבודו עם כבודו של הקדוש ברוך הוא. וזה משהו שאי אפשר להשיג אותו בשום יום אחר. שום יום בשנה לא מסוגל לעשות את הדבר הזה. היום היחיד שאפשר להשיג את המדרגה הזאת של החיבור הגמור שכל כבודו יתברך תלוי רק בנו זה ביום הזה. שכל הקשר, שכל הפגישה של הקדוש ברוך הוא עם המציאות העצמית של הקדוש ברוך הוא התלויה בנו. ואם אנחנו נעלה, גם הקדוש ברוך הוא יתרומם. ואם אנחנו לא, אז גם הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד. גם הוא קרא לבכי ולמספד, ומלאכי שלום מר יבקון, וגם השלום זה כבר לא שלום, ושום דבר זה לא שום דבר. טוב, אני מקווה שזכינו קצת לפגוש את בת גביי של הקדוש ברוך הוא.